כיצד מתממשות פקודות ותוכניות בצהל? פקודות ותוכניות עליהם הוחלט בפיקוד העליון. כיצד הן מבוצעות על ידי אחרון התוראים בגזרה ובחפירה לאורך הגבול? ראש המטה הכללי רב אלוף יצחק רבין בחברת אלוף פיקוד הדרום ישעיהו גביש וקציני מטה בכירים יורדים לסיור בדרום בהליקופטר. כאן נפגש הרמטכ"ל בצורה בלתי אמצעית עם החיילים בשדה, שומע אותם ומשמיע. יש לי שני בנים גם כן בצבא. בנים בצבא? כן, אחד משוחרר, הוא כעת במילואים והשני בשירות סדיר. שניים, אני השלישי האבא שהלכתי מהבית. נו, יפה מאוד. מסתבר שגם האבא וגם הבנים עומדים מוכנים. היות ואת הבן הראשון לקחו לילה לפני זה, הבן השני לקחו, הוא היה בחופשה סדירה, ובאו, הפסיקו לו את החופשה, וביום שלישי באו לקחו אותי מהבית. אתה לא נראה מודאג? בהחלט לא, אני לא מודאג, אלא רק מה, איך שזה לא יהיה, הדאגה לאווירה הכללית בכלל. אל תדאג לאווירה כל זמן שאתם בטוחים, ויש לכם את כל היסוד להיות בטוחים. אז הכל יסתדר טוב. הם נאספו מתחת לאחד העצים עם כלי הנשק שלהם, כלי נשק שונים, חיילים שונים, אנשי מילואים, כשהם מעלים את חיוכם, את הבדיחות של אספו במשך היום, גם בפני הרמטכ"ל ואלוף הפיקוד. אני יודע שזה לא קל לשבת פה. לכל אחד יש את הבעיות שלו, והן בעיות לא קלות. אני רק רוצה שתדעו, המבחן היום של צהל הוא גם קצת סבלנות עם הקושי שכרוך בזה, ואני לא מתעלם מהקושי שכרוך בזה. בין ביקור לביקור ביחידות אנחנו שומעים את השיחה של הרמטכ"ל ואלוף הפיקוד על המצב כאן ביישובים והתוכניות. אני הייתי בנחל עוז הבוקר, הבטחנו להם מקלטים, הבטחנו להם ביצורים, הבטחנו להם ציוד מכני. יש עומד ציוד מכני. כן, הכל, לשחרר להם מסעיות של הצבא. הוצאנו להם את הטרקטוריסטים ואת מפעילי הקומביינים מהיחידות כדי שהם יעבדו אצלם ויקצרו. רק היום, הבוקר, קיבלתי שם שלהם, של איש שנמצא בצנחנים, קיבל פקודה לשחרר אותו ולשלוח אותו למשק לשלושה ימים. יגמרו את זה כבר, מרבית החלקות קצורות. ולאט לאט יגמר. יש הוראות ביחידות, וזה מבוצע, שאם צריך לעזור בפינוי מהיר של חבילות או שקים או כל מיני... אז אנחנו לוקחים את המסעיות שלנו עם החיילים שלנו ועובדים. כל בשריפה בנחל עוז, שלחו חיילים כבוד את השריפה. זהו, לתת, בעיקר לקצור באזור הגבול, שלא תהיינה שריפות שם. באחת העמדות הקדמיות פוגש הרמטכ"ל חייל בעל כנפי צניחה עם רקע אדום, כלומר צניחה קרבית. הוא מסתבר למרבית הפלא שאותו חייל צנח רק פעם אחת בסיני, במיטלה, וזו הייתה צניחתו היחידה. איך הצלחת לצנור בכל זאת צניחה ראשונה? אני הייתי בפלוגה קרבית כל הזמן, ולא יכולתי לצנוח מסיבה שאני לא שולט על עצמי בגובה. ובכל הפעולות השתתפתי, ולא רציתי לוותר גם על הפעולה הזאת, אז ביקשתי מ... דודי, שיאפשר לי לצנוח, והוא לא רצה לקחת את זה על אחריותו. אז במקרה היה שם הרמטכ"ל לשעבר, וביקשתי ממנו. אז הוא הסכים שאני אקפוץ. וככה יכולתי להשתתף גם במבצע הזה. מפקד כוח בגזרה מסביר לרמטכ"ל כיצד הופך שטח סלעי כזה לעמדות חפורות. מה הופך את האנשים לחיילים? הרבה מאוד דוגמה אישית. זה לא יעזור, אתה לא תיתם, שום פקודה לא תעזור להתחפר באבן הזאת. או שהאורי זה פשיל שרבולים, לוקח את המקוש, והוא בכמה מכות מקוש מתחפר, אז כולם מתחפרים, וזה מה שהוא עשה פה. איך ההתערבות של חיילי המילואים והחיילים הסדירים? הם כולם דומים, כבר אני לא מבדיל ביניהם. ומבחינת ביצועים של דברים יומיומיים אפילו, חפירות או דברים כאלה? אני לא חושב שיש היום הבדל בין הסדירים לבין המילואים. לאחר מספר ימים שהם שרו בשטח, אני לא מבחין בהבדל. את האויב אתם רואים? רואים, בטח. רואים אותו כל יום, רק לא יכולים לגוע בו. למה? תנו הוראה. איכן עובר פה הגבול? הגבול עובר בדיוק 50 מטר מאיתנו. פה יש נהג מימין גבעה חצויה שאנחנו קוראים לה, שהגבול ממש חוצה אותה. מה מוסיף ביקור כזה של רמטכ"ל ביחידות? אני חושב שזה מעודד את החיילים, וכל אחד יש לו הרצון להרגיש שהוא נמצא במקום החיוני ביותר, ואין ספק שביקור רמטכ"ל מעודד את הגייסות לכל אורך הדרגות.
ראש המטה הכללי רב אלוף יצחק רבין, אנחנו סיירנו איתך היום בגזרות השונות וראית את אחרון התוראים בחפירות בכל מקום שהם היו, את האזרחים. כיצד התרשמת מהם בעובדה שאתה יודע מה עומד לפניהם גם בצד השני? התרשמות עמוקה של חוזק, ביטחון, איתנות ונכונות.